היי, אני נועה, אני אחרי הסדנה של סערה. היה לנו סדנה שהייתה תהליכית, עם המון ידע, ומי שהגיע עם לב פתוח קיבלה גם המון ידע וגם מושגים שהיו מוטמעים בצורה מסוימת. אחרי ששמעתי וראיתי את הגוף ואת הדוגמאות, זה עבר לי בצינור אחר, וזה משהו שאני עכשיו מתכוונת ללכת איתו. ולבדוק אותו ולחקור אותו, שזה המטרה הכי גדולה, להטיב עם הגוף, כמו שסערה אומרת. ואני הולכת עכשיו לעשות לי שבוע של התבוננות עם המון ידע, וגם שהיה המון דברים, בזכות ההנחיה של סערה למצוא משהו מסוים ולהתעמק בו, הלכתי איתה בתוך היער המהמם הזה, ועכשיו אני ממשיכה עם העדים של זה, המשך השבוע שלי. אז ממליצה בחום להכיר את הספיריט, את הפשן של סערה, לכו על זה.